לך בשנת תרלך את קציר הענבים יצאו מיפו הסוסים חמשת הרוכבים שטמפר בא וגוטמן בא וזרח בארנט ויואל מוישה סלומון עם חרב באבנט איתם רחב מזר הקיר הדוקטור הקסור לאורך הירקון הרוח שר בקנה הסור ליד ומלבס הם חנו בלב ביצות וסרח ועל גבעה קטנה טיפסו לראות את הסביבה אמר להם מזרקי אחרי שעה קצרה איני שומע ציפורים וזה סימן נורא אם ציפורים אינן נראות המוות פה מולה כדאי לצאת מפה מהר הנה אני עולה קפץ הדוקטור על סוסו כי חס על בריאותו והרי אם שלושתם יצאו ושוב לעיר איתו אמר אז יואל סלומון ושתי עיניו הוזות אני נשאר הלילה פה על הגבעה הזאת והוא נשאר על הגבעה ובין חצות לאור פתאום צמחו לסלומון כנפיים של ציפור לאן הוא אף, לאן פרח אין איש אשר ידע אולי היה זה רק חלום אולי רק אגדה אך כשהבוקר שוב עלה מעבר להרים העמק הארור נמלא ציוץ של ציפורים ויש אומרים כי עד היום לאורך הירקון הציפורים שרות על יואל מוישה סלומון והוא נשאר על הגבעה ובין חצות לאור פתאום צמחו לסלומון כנפיים של ציפור לאן הוא אף, לאן פרח אין איש אשר ידע אולי היה זה רק חלום אולי רק אגדה אך כשהבוקר שוב עלה מעבר להרים העמק הארור נמלא ציוץ של ציפורים ויש אומרים כי עד היום לאורך הירקון הציפורים שרות על יואל מוישה סלומון הציפורים שרות על יואל מוישה סלומון